אלמליח השליח. זהו סיפור על שליח מהיר, שאותו כל אחד בעיר מכיר. אלמליח השליח רץ ממקום למקום, מחלק חבילות, מצפון ועד דרום, מצלצל בפעמון בביתו של אמנון. רק לפני יומיים עשה הזמנה של מעיל עם המון סגנון, דומה מעט למעיל דובון. אלמליח השליח דואג לכל אחד ואחת, היחיד שיכול למצוא מחט בערימה של שחת. הוא מגיע גם לאהוד מיהוד. לאלמליח יש עבורו מכתב בהול מבנק איגוד. כבר הגיח בדלתו השליח בחיוך רחב, מצלצל דקה או שתיים ואומר לו, אהוד, אני מגיע עכשיו. אלמליח השליח עובד מבוקר ועד שקיעה, מטפל הוא בכל חבילה או מעטפה שמופיעה. הנה הוא מגיע לדן מגבעתיים, הבחור הגבוה, ארוך הידיים. תשאיר לי בדלת, כך הוא אומר. הדלת מצד שמאל, מיד אחרי עמדת השומר. סוף היום כבר הגיע, אלמליח נרגע. מחכה הוא ברגש כבר ליום חלוקה הבא. מחר יהיו לו עוד המון חבילות, ליוסי מטבריה ולאיציק מגלילות. שניהם רכשו בדיוק את אותו הדבר, מעין פריט מוזר ועוד בצבע מנומר. עייף ושמח אלמליח השליח, מחשב הוא בראש כמה כסף הוא הרוויח. מגיע הביתה וחולץ נעליו, אלמליח השליח כבר שמח עכשיו. נגמר לו היום, מחר עוד יום נוסף. לפני השינה סופר כמה חבילות הוא אסף. אלמליח השליח חולם בעתיד הרחוק, לקבל קו בינלאומי אצל צ'ינג צ'ונג מבנקוק. חלומו אט מתרחק כששוב נזכר. אמנם הוא רוצה להיות שליח בינלאומי, אך כרטיס הטיסה מעט יקר. הבוקר שוב הגיע, אלמליח שלנו מאושר ושמח. מודה על עוד יום של שליחות ומיד פורח. מלא בחבילות מעניינות, משונות וחשובות. אומר הוא באושר, זהו יום מלא השגות. ממלא את ליבו בחלומו המתוק, שהיום כבר מורגש כי הוא אינו כזה רחוק. למרות החלום מתנחם הוא בעצם, כי השמחה בליבו זוהי תרופת הקסם. לכל אחד ואחת יש חלום בנפשם. אמנם הוא חלום, אך לתמיד הוא בליבם. להיות שמח ומאושר בכל אשר יגיע. הדרך להגשים משאלות כך באופן מפתיע. אלמליח יודע שהאושר נמצא בגישה ובדרך. להיות שמח זה נותן לו מוסף וגם ערך. ליום נוסף של שמחה כה גדולה, לחייך לכולם, זוהי דרך פעולה. שמח ועליז לקראת יומו המצליח. כן זהו ידידנו, השליח אלמליח. הסוף.